אנחנו ממשיכים בספר סיפור המעשיות, בסיפור הראשון של עבדת בת מלך, אז נמשיך כך. אחר כך ראה אדם גדול מאוד, שאינו מגדר אנושי כלל, שיהיה אדם גדול כל כך. שימו לב, המשנה למלך התחיל לחפש הר של זהב ומבצר של מרגליות, איפה חיפש במדבר. והוא ראה בן אדם גדול מאוד, שאינו אנושי. מה זאת אומרת? הבן אדם מגיע לשכל לא אנושי. מה זאת אומרת שכל לא אנושי? מה זה לא אנושי הוא? שבעיניך הוא לא אנושי, כי אותו בן אדם זה גם בן אדם, רק הוא כל כך גדול, שזה נראה לך לא אנושי. עכשיו, מה זה אומר בדימוי? שאתה מגיע לשכל כל כך גדול, איזו הבנה כל כך גדולה, שאתה אומר, רגע, רגע, זה שכל, לא, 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 זה לא אנושי, אי אפשר לחשוב ככה, לא, זה לא אנושי, נשתגע. הבן אדם שמתחיל לחפש את עצמו פנימה, הוא הולך במדבר, במקום שלא הולכים שם בני אדם, כאילו במחשבות לא הגיוניות, פתאום הוא רואה איזה בן אדם, איזה שכל, איזה משהו לא הגיוני. מנסה אילן גדול. מה זה אילן גדול? אילן הכוונה שכל. מנסה אילן גדול, כאילו עץ. אתה כאילו רואה איזה תובנה גדולה, שביישוב אינו נמצא אילן גדול כזה. שבני אדם רגילים לא חושבים בצורה כזאת. ואותו האיש שאל אותו, מי אתה? ואמר לו, אני אדם. ותמה ואמר שזה כל כך זמן שאני במדבר, ולא ראיתי מעולם בכאן אדם. עכשיו, האיש הגדול הזה, אמר למשנה למלך, אמר לו, מי אתה? אמר, אני בן אדם, אמר, איך זה יכול להיות שאתה פה? מה שזה כאילו אומר, שזה כאילו השכל שבתוכך אומר לך, רגע, איך הגעת אליי? אף אחד לא חשב ככה אף פעם, איך אתה חשבת? אתה כאילו נכנס למחשבות מסוימות, לא הגיוניות, אז כאילו השכל אומר לך, תגיד לי, איך, מי אתה? אתה אומר, אני בן אדם, אומר, איך יכול להיות שבן אדם חושב ככה? הרי בן אדם לא יכול לחשוב, כאילו אומר לו, אני כבר שנים קיים, זה כאילו שכמו בקוסמוס יש איזו חשיבה מסוימת, שאף אחד לא חושב אותה, בני אדם לא חושבים אותה, אבל זה אומר לך, אתה בן אדם? אתה בטוח שאתה בן אדם? איך יכול להיות שבן אדם חושב בצורה כזאת? מה שרבי נחמן בעצם בא לומר, שתדע לך שהפתרון נמצא בחשיבה לא אנושית, בחשיבה לא רגילה. אם אתה תמשיך לחשוב בחשיבה הסטנדרטית שלך, תסבול, יפה, פשטת העניין, הלאה. וסיפר לו כל המעשה הנ"ל, ושהוא מבקש הר של זהב ומבצר של מרגליות. אמר לו, אז האיש עם האילן אמר לו, בוודאי אינו בנמצא כלל. אמר לו, מה קרה לך? אין דבר כזה בכלל הר של זהב, מוצר של מרגליות. עכשיו, מה זה אומר? שגם השכל של הבן אדם, שהוא כאילו גם כשאתה רוצה שכל לא אנושי, גם השכל לא אנושי הזה אומר לך, תקשיב, מה נסגר איתך? אתה לא יודע שאין דבר כזה הר של זהב, מוצר של מרגליות? ודחה אותו ואמר לו שהסיעו את דעתו בדבר שטות, כי בוודאי אינו נמצא. סליחה, כי בוודאי לא נמצא כלל, והתחיל לבכות מאוד. היינו השני למלכות בכה מאוד ואמר, כי בוודאי בהכרח הוא נמצא באיזה מקום, בוודאי בהכרח הוא נמצא באיזה מקום, והוא דחה אותו. היינו האדם המשונה שפגע בו דחה אותו בדבריו, אמר, כי בוודאי דבר שטות אמרו לפני, אמר לו, תראה, בטוח שמה שאתה מחפש לא נמצא. והוא אמר, היינו השני למלכות, אמר, שבוודאי יש. כאילו הוא אומר לו, בוודאי עבדו עליך? הוא אומר לו, לא נכון, בוודאי שיש. אמר לו, האדם המשונה לשני למלכות, לדעתי שטות, שימו לב מה הוא אמר לו, בהתחלה הוא אמר לו, אין דבר כזה. עכשיו הוא אמר לו, לדעתי שטות. הבנתם? הוא אמר לו, בוודאי יש. אז הוא אומר לו, טוב, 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 אם אתה כל כך מתעקש, אז בוא נגיד את האמת. האמת היא שלדעתי שטות. הפך את זה לאפשרי. אני כרגע חושב שאין. ראית מה כתוב בסיפור? אך מחמת שאתה מתעקש, הנה אני ממונה על כל החיות, אעשה למענך וקל לכל החיות, כי הם רצים בכל העולם. אולי תדע אחת ממאה ונבצר כנל. זאת אומרת, הוא אומר לו, אני אחראי על כל הבעלי חיים בעולם, אני אקרא לכולם. בוא נראה, אולי מישהו פגש שם, זה היה מבצר של מרגליות. מה זה בעצם מראה לנו? שכשהוא אמר לו, אין כזה, זה היה לפני שהוא בדק. לא שהוא בדק, אמר לו אין כזה, קודם כל אמר לו אין כזה. רגע, בדקת? אתה בטוח ב-100% שאין? אולי יש ואתה לא יודע. אז מה שמתברר, שהוא אמר לו באמת, עכשיו, כי שימו לב, כי לכאורה, לכאורה, אם לא קראת לכל החיות, אז למה אתה אומר שאין? עכשיו, אם אנחנו נחדד את זה יותר, גם אם קראת לכל החיות, אולי כל החיות ולא מצאו, אולי עדיין יש למרות שהם לא מצאו, אבל אפילו את מה שאתה יכול לעשות עוד לא עשית. וקרא את כולם מקטן ועד גדול, כל מיני אחר, ושאל אותם, וכולם השיבו שלא ראו. כל החיות בעולם אמרו לו, תקשיב, אין, לא, לא אמרו לו אין,
אמרו לו, לא ראינו אר של זהב ממצר של מרגליות, כאילו לא ראינו את מה שאתה מחפש, כאילו בכל העולם כולו, כל האחרות אמרו לו, אין פה את מה שאתה מחפש. ואמר לו, ראה ששטות סיפרו לפניך, מה אתה לא רואה שעבדו עליך? אם תשמע, שוב לאחוריך, אם אתה מקשיב לי, תחזור, תחזור. כי בוודאי לא תמצא, כי בוודאי, לא פעם עושה למניפולציה, כי בוודאי לא תמצא, כי איננו בעולם. והוא הפציר מאוד ואמר שבהכרח הוא בנמצא בוודאי. מה זה אומר? שהתחושה הפנימית של האדם שרוצה עושר יותר ודאית לו מהתחושה של הספק שאומרת לו אין עושר. התחושה של אני לא רוצה לפחד, אני לא רוצה להרגיש רע, אני רוצה להיות שלם עם עצמי, יותר חזקה מהתחושה שאומרת אין אפשרות להיות שלם עם עצמך, אין אפשרות שתהיה מאושר. מה שיוצר קונפליקט. בדיוק, ויש בתוכך את המקום שאומר אין דבר כזה, שכח, סעלה, תמשיך להשתעליות משועבד, ויש את המקום שאומר בוודאי יש דבר כזה, כי הבת מלך רשמה לי שיש. מי זה הבת מלך? המצפון, הכל הפנימי אומר לך, תקשיב, יש, אתה תמצא. אמר לו, האדם המשונה לשני למלכות, הנה, עכשיו שימו לב, שימו לב מה קרה, בהתחלה הוא אמר לו אין. שימו לב, בהתחלה האדם המשונה אמר לו אין, הוא אמר לו לא נכון יש, אחר כך הוא אמר לו טוב אתה צודק אני חושב שאין, ואז הוא אמר לו טוב בוא נקרא לחיות, קרא לחיות אמרו שאין, אמר לו תורה אמרתי לך שאין, אין עבדו עליך לך, אמר לו לא נכון יש, אמר לו טוב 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 טוב, אם אתה מתעקש יש לי עוד אח במדבר, הנה במדבר נמצא שם אחי, והוא ממונה על כל העופות, ואולי יודעים מהם מחמת שהם פורחים באוויר גבוה, אולי ראו הר של, אולי ראו הר במצר הנעל, ותלך אליו ותאמר לו שאני שלח לך אליו. זאת אומרת שהוא עוד פעם עשה למניפולציה, כי יש לך עוד אח שהוא אוכל כל העופות ועוד לא בשלו תופעות, אולי הציפורים יודעות, כי ציפורים מכסות יותר שטחים מהחיות. אוקיי, והלך כמה וכמה שנים לבקשו, אל תחשבו שהוא ישר נתן לו ב-GPS זה, הלך כמה וכמה שנים לבקשו ומצא שוב אדם גדול מאוד כנל, ונעשה גם כנל גדול, ושאל אותו גם כן כנל, השיב לו כל המעשה, ושאחיו שלח אותו אליו. מה זאת אומרת שאחיו שלח אותו אליו? הכוונה היא שיש שכל שמוביל אותך לשכל אחר. כאילו יש שכל גדול שאתה מגיע אליו, והשכל הזה אומר לך אין פתרון, אבל אז אם אתה מתעקש, השכל הזה שולח אותך לשכל יותר גדול. שאומר לך, תקשיב, יש לי פה שכל עוד יותר גדול, אולי אם תחשוב בשכל העוד יותר מתוחכם, אולי אם תיכנס יותר עמוק, יותר פנימה, אולי שם תמצא את הפתרון. והוא דחה אותו גם כן, כי בוודאי אינו בנמצא, והוא הפציר אותו גם כן, ואמר לו, האדם הזה לשני למלכות, הנה אני ממונה על כל העופות, תקרא אותם, הוא לא יודעים הם, וקרא את כל העופות, ושאל את כולם מקטן וגדול, והשאירו שאינם יודעים. אמר לו, לא, אתה רואה שבוודאי אינו בעולם, תשמע לי שוב לאחוריך, כי בוודאי איננו. זה הקול הפנימי שאומר לך, תקשיב, אין פתרון, חבל לך על הזמן, תתקדם קדימה. והוא, היינו השני למלכות, הפציר אותו, ואמר שבוודאי ישנו בעולם. כאילו שימו לב שהוא מבחינתו היה לה בוודאי יש. הוא אומר, בוודאי יש ואני אמצא. אמר לו, האדם השני הזה לשני למלכות, אלן במדבר נמצא שם אחי שממונה על כל הרוחות. והם רצים בכל העולם. והם רצים כל העולם, אולי עוד עם הם. שימו לב ששניהם בעצם עשו לו סוג של מבחן. קודם כל אמרו לו אין. אחר כך אמרו לו, טוב, בוא נקרא לכל, אולי יש, רק לדעתי אין, אולי יש. אחר כך קראו לכל החיות, אין. אין, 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 לא, כל העופות, אין. עכשיו, הוא, הם בחנו אותו. הם בחנו לבדוק כמה הוא באמת רציני. ועכשיו בעצם אמר לו, לך תשאל את כל הרוחות. למה? כי גם עופות, אולי העופות, הציפורים, לא מגיעות לכל מקום עולם, אבל רוח, הרוח נמצאת בכל העולם. אולי יודעים הם, והלך כמה וכמה שנים לבקש. עכשיו הוא צריך ללכת לחפש את האח הנוסף. ומצא אדם גדול גם כן כנל. מנסה גם כן אילן גדול כנל, ושאל אותו, זאת אומרת, הכוונה היא שאתה כל פעם עובר משכל אחד לשכל עוד יותר מוזר, לתפיסת מתומר, אולי אם אני אחשוב ככה אני אהיה מאושר, אולי אם אני אחשוב ככה אני אהיה מאושר. כאילו, אתה אומר, אולי אני צריך לחשוב ככה, אולי אני צריך לחשוב ככה, אולי אני צריך לחשוב ככה, ואין פתרון, לא, אולי אני אחשוב ככה, לא, אין פתרון, לא, אני אחשוב ככה. ושאל אותו גם כן, והשיב לו כל המעשה, ודחה אותו גם כן, והוא הפציר אותו גם כן, ואמר לו, האדם השלישי לשני מחות אמר, שאמר לו, למענך, אם אתה מתעקש, אני אקרא, ויבואו כל הרוחות ואני אשאל אותם. וקרא אותם, ובאו כל הרוחות, ושאל את כולם,
ולא ידעו שום אחד מהם מהר של מבצר ענן. ואמר לו אדם השלישי השני למלכות, הלא אתה רואה ששטות סיפרו לפניך. עכשיו כשהבן אדם הזה אומר לו, שטות סיפרו לפניך, מי זה שטות סיפרו לפניך? הוא אומר לו, הבת מלך עבדה עליך. אבל מי זה שטות סיפרו לפניך? זה לא שמוע, זה אומר לו כאילו הבת מלך עבדה לך. עכשיו שאם יש בתוך הבן אדם קול שאומר לו, תקשיב, אין דבר כזה, מה הוא בעצם אומר לו? שהקול שלך עובד על עצמך, כי מי שלח אותך לחפש? הרי יש בתוך הבן אדם תשוקה להגיע למוחלט, להגיע להיות אלוהים, לשלמות. ויש בתוכך קול שאומר לך, עזוב, הוא עובד עליך. מה עובד עליי? אני מרגיש כל בוקר חיסרון. מה עובד? כאילו זה תחושה פנימית כזאת שאומרת לך, פה המקום הזה הוא לא טוב. כמו שהבת מלך אמרה לו, יש פה מלאכים ושירים ומוזיקה, אבל המקום הזה הוא לא טוב, אני רוצה לצאת מפה. זה כאילו הבן אדם יש לו הכל בחיים, אבל הוא מרגיש את החיסרון התמידי. והחיסרון התמידי כאילו אומר לו, למה חסר לך? כי אתה אומר, אני רוצה משהו אחר, רוצה את ה... כאילו הרצון הזה הוא יותר חזק מהאין דבר כזה. עכשיו שימו לב, ואמר לו האדם השלישי לשני למלכות, אלא אתה רואה ששטות סיפרו לפניך, והתחיל לבכות מאוד, ואמר, אני יודע שישנו בוודאי. אז מה הוא יכל לעשות? לא יכל לעשות כלום, כי כל הרוחות, כל בעליך אמרו שהם, שלא ראו, כל הציפורים אמרו שלא ראו, וכל הרוחות שיש בכל עולם, כאילו, תחשבו בעיגון, אם יש רוח, שכל הרוחות בעולם אומרות לך, תקשיב, עברנו בכל העולם, חיפשנו קרה, לא ראינו. מה תעשה? והתחיל לבכות, מאוד. ואמר, אני יודע שישנו בוודאי. שימו לב בדימוי, הוא אמר, אין לי מושג איפה זה, אבל אני יודע שיש. במה שאני הסברתי הרבה פעמים, שגם אם אין לך פתרון, אל תגיד אני לא רוצה, כי זה לא אמת. אתה רוצה? גם אם אין לך מושג איך, תגיד את האמת, נכון? אותו דבר, אם אתה רוצה משהו, ואין לך מושג איך להשיג אותו, אל תגיד, אם אני לא יודע איך להשיג אותו, אני לא רוצה. לא, לא. אתה רוצה לזה, כל זמן שבתוכך יש את הרצון, זה אומר שבתוכך יש את המקום שחושב שזה קיים. שזה אפשרי. כן. וגם אם כל העולם אומר לך, אין אפשרות, אתה מרגיש שאתה עדיין רוצה, אז אל תשקר ותגיד, אני לא רוצה. ואז איך הבן אדם אמור להתנהל עם דבר כזה? ללך את הרצה? הוא אמור לבכות מאוד, זה מה שכתוב. והתחיל לבכות מאוד, מה אתה עושה? שב, תבכה. תבכה. מה יכול לעשות? מה יכול לעשות? מה יכול לעשות חוץ מלבכות? מה יכול לעשות? אבל לא היה טוב, נו, בסדר, טוב, בסדר, בסדר. יש אנשים שמנסים לצאת ידי חובה, להשקיט את המצפון. אז הוא אומר, טוב, תראה, אני מחפש במדבר אין, פגשתי את האיש שהוא אמר לי שאין, הרוחות אמרו שאין, הציפורים אמרו שאין, המלך אמרו שאין, בוא נחזור. אמר לו, אני רוצה להוציא את הבת מלכה הזאת בכל מחיר. בתוך כך, מה לדעתכם יקרה? מה אתם חושבים שיקרה? עכשיו תקשיבו, מה קרה? בתוך כך ראה שבא עוד רוח אחד. כאילו כל הרוחות הגיעו ולא מצאו. פתאום עוד רוח אחד הגיע. וכעס עליו הממונה ענן, מדוע אני תחרת לבוא? לא גזרתי שבוא כל הרוחות, ולמה לא באת עמהם? השיב לו, שנתעכבתי. מחמת שהייתי צריך לשאת בת מלכה, הרער של זהב במצר של מרגליות. כאילו, גם כל הרוחות בעולם אמרו לך, אין. יכול להיות שיש עוד רוח אחת שהיא לא הופיעה פה, ובמקרה, אם אתה תחכה לה, במקרה היא זו במקרה היא זו שהיא בכלל הפתרון. זאת אומרת, התשובה האחרונה שתקבל, היא הפתרון. אמרה, כאילו, בדיוק הרוח האחרונה שהגיעה, אמרו, מה היית עסוקה? עכשיו לא תגיד, אמרה לו, טוב, הייתי באיזה משימה. לא, אני במקרה שלא עביד אותה לעשה מצר של מגליות. ושמח מאוד, ושאל הממונה את הרוח, מה יקר שם? היינו, איזה דברים שם הם ביוקר בחשיבות? ואמר לו שכל הדברים שם הם ביוקר גדול. שם הכל חשוב. תכף תבינו למה. ואמר הממונה לרוחות השני למלכות, באשר שזה זמן גדול כל כך שאתה מבקשה, וכמה הגיעות שהיו לך, ואולי יהיה לך אתה מניעה מחמת ממון. על כן אני נותן לך כלי, כשתשיט אותך לתוכה תקבל משמעות. הוא בעצם אמר לו, עכשיו בגלל שאתה כל כך חיפשת את הבת מלך, אני אתן לך משהו מסוים, שאתה תוכל, שלא יהיה חסר לך כסף, שלא תגיד שאתה לא יכול להוציא את בת המלך כי חסר לך כסף. אז מה הוא נתן לו? נתן לו כלי, אמר לו, כל פעם שתכניס את היד, תוציא משם כסף. עכשיו, מה זה הכלי הזה? זה שכל מסוים. אמר לו, כל דבר שיהיה חסר לך, תחשוב בצורה מסוימת, תראה, זה ימלא לך אותו.
וגזר על הרוח חנן שיוליך אותו לשם. ובא רוח שערה ונסע אותו לשם והביא אותו אל שער. עכשיו שימו לב, מי לקח את המשנה למלך לאב של זהב ובשר של מרגליות? הרוח. הרוח האחרונה, זאת אומרת, שהוא היה חייב לעבור, זאת אומרת, שהוא היה חייב לעבור את, את הסיפור עם האיש הראשון עם החיות, עם הרפות ועם הרוחות, ולחכות לרוח האחרונה, והרוח האחרונה היא תביא אותך למקום. והביא אותו לשם. והיו עובדים שם חיילים שלא הניחו לכנוס אל העיר. שמת לב קודם, החיילים נתנו לו להיכנס. עכשיו הוא הגיע לחיילים הקשוחים שלא נתנים לך להיכנס. והושיט ידו אל הכלי, ולקח מאות ושיחד אותם, ונכנס אל תוך העיר. אוקיי, בקיצור, עשה להם איזו מניפולציה של שכל, נכנס פנימה. הייתה עיר נאה. והלך אל גביר, ושכר לו מזונות כי צריך לשעות שם. כי צריך לשום שכל וחוכמה להוציאה. ואיך שהוציאה, לא סיפר. ובסוף הוציאה. מה רבי נחמן אמר? רבי נחמן אמר, אני לא אספר לך איך הוא הוציא אותה, לא אספר לך מה קרה בדיוק, טוב טוב, איך הוא הוציא אותה, מה היה במהלך. אבל אני כן אספר לך, אבל רבי נחמן כן סיפר לך כזה דבר. קודם כל כי צריך לשעות שם, כי אתה צריך, אל תהיה פזיז, זה לא זבן וגמר, צריך לשעות שם. נכנסת לאיזה מהלך, תתבונן בו, זה לא בבת אחת, כי צריך לשום שכל וחוכמה להוציאה. אתה צריך להפעיל את המוח. יש פה פרדוקס, יש פה, זה כמו חידת היגיון שהיא מאמרת על החיים שלך. כמו שיש נגיד, כמו בסרטים נגיד, שיש איזו פצצה ואתה צריך לפרק אותה, אומרים לך, אתה יודע, אבל אם לא תפרק את זה, עכשיו עוד נגיד נתניך איזה מבוך לפתור, אתה יודע, אבל אם אתה לא פותר את זה נכון, ב-13 שניות, הוא מת. אז זה על החיים שלך, המשחק הוא על חשבונך. מה שרבי נחמן בעצם בא להגיד זה כזה דבר, יש פה תהליך שכלי, פרדוקסלי, שהוא לא הגיוני, כי בשום מקום בעולם אף אחד לא ראה של זה המצח של מגליות, וצריך לשום שכל וחוכמה להוציא, אתה צריך להפעיל את המוח שלך עד שתוציא אותה, וצריך לשעות שם. צריך לשבת, להתבונן, לחפור, לחקור עד, עד שוציא. ואיך שהוציאה לא סיפר. לא סיפר איך הוציאה. ובסוף הוציאה. עכשיו, למה הסיפור הזה הוא מאוד מעניין? אתה רוצה לגלות? אתה רוצה לגלות? אתה רוצה? לא, כי אם אתה לא תלך את הדרך, זה גם לא יעזור שסיפור לך את הסוף. עכשיו, אפשר להגיד לך, ובסוף הוא ראה שבכלל אין סיפור. בסוף הוא ראה שאין הבדל בין יש להם. מה זה נתן לך? כלום. עכשיו, מה שאני בא להגיד בסיפור הזה, הסיפור הזה הוא מסופר על כל בן אדם ובן אדם שמחפש את עצמו. יש את השלב שהוא נרדם, יש את השלב שהוא מתעורר, יש את השלב שהוא אומר, איכן אני בעולם. יש את השלב שהוא אומרים לו, תעשה את זה, ויש את השלב שהוא נופל, ויש את השלב שהוא מתקדם. וכו' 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 וכו'. והסיפור הזה הוא בעצם הסוג של הדרייב, של הערעור תשובה, שתקשיב, לא משנה עם כמה שנים חיפשת, לא משנה עם כל החיות שבעולם אמרו לך שאין, עם כל הרוחות שבעולם אמרו לך שאין, עם כל, לא משנה, תקשיב, אם אתה תחכה מספיק זמן, ותשתהה שם, תבוא רוח אחת, היא תשלח אותך לאר של הזם של מגליות, אם אתה רוצה להוציא את בת המלך, אתה צריך לשום שכל וחוכמה כדי להוציאה. רבי נחמן לא אמר לך איך הוא הוציא אותה בפועל, אבל הוא אמר לך מה הוא עשה, מה הוא עשה כדי להוציא אותה. מה שהוא עשה כדי להוציא אותה, זה השתמש בשכל וחוכמה. הבנו? מה את הבנת? לעצמך מהסיפור? שכן, אני צריכה לנסות להציל את בת המלך. במקרה בת המלך זאת את. נכון, אבל היא כלואה. היא כלואה אצל המלך האכזר. למה צריך לשחרר בת מלך מהר של זהב ומוצר של מרגליות? לכאורה זה מקום אופטימלי, אבל לא טוב לשם. היא רוצה לצאת מהר של זהב ומוצר של מרגליות לחזור לאבא שלה. סיפור בן אמרו לו, קח את כל העולם. כל העולם שלך. אומר, לא, אני רוצה משהו אחר. מה אתה רוצה? פעם אחת לרצות, פעם אחת להיות מרוצה עם מה שיש ב-100%. פעם אחת להרגיש שטוב לך עם מה שיש לך. פעם אחת. אבל 100%. הבנו? נמשיך.